חלק ב' אני ואמא שלי עושים שוקו, שמנו כבר את השוקולית, עכשיו עוברים לחלב. קודם נשים אותו במקציף. אתה רוצה לאסור לך אותו חם, מוקצף? לא חם מוקצף, אבל חם. אתה לא רוצה מוקצף? לא מוקצף. אז אתה צריך לשים... אז אני צריך לשים... רגע, אתה צריך אז לשים מים רותחים. כן. אנחנו הולכים לשים מים רותחים. אמרתי ש... יופי. בוא נראה. כן, זה מצוין. עכשיו אנחנו שמים... שמנו מים בערך עד לכאן. ככה, כדי שזה יהיה שוקו רותח. ועכשיו שופכים את החלב. אני אגיד לך מתי סטופ. תחזיקי שזה לא ייפול. זהו. שלא לך כבר זה. עכשיו אנחנו... חלש מדי. ביי ביי.